היי, אני אביגיל, ואתם בטח מכירים את אבא שלי, מנחם זילברמן. הנה 5 עובדות על מנחם זילברמן. להיות קומיקאי זה עבודה מאוד קשה, תדעו לכם. אבא שלי היה הסטנדאפיסט הראשון בישראל. בסדר, וילוז'ני התחיל את זה, אני הראשון שעושה את זה מצחיק, אוקיי? הוא גם היה שחקן, תסריטאי, מוזיקאי, קופירייטר, קפטן, ואפילו מדריך תיירים. הנה רואים פה את ככה, וזה גם, ושמה עוד יותר. הקומיקאי והשחקן מנחם זילברמן הלך הלילה לעולמו בגיל 67. הוא היה אליל. השחקן והבדרן מנחם זילברמן הלך הבוקר לעולמו. כמה מהדמויות שלו מאוד מזוהות עם החיים של כולנו. אחרי מותו הבאתי לארץ את הארכיון שלו. היו שם ערימות של קלטות וקסטות, הארד דיסקים ומיליון מסמכים. פתאום בין המסמכים מצאתי אוצר. מסתבר שאבא שלי כתב ספר, אוטוביוגרפיה, אבל בגוף שלישי, על אחד בשם מוישה. לא מדובר בזיכרונותיו של כוכב עבר מזדקן. אני זוכר את הניסיון המיני הראשון שלי, אני הייתי כל כך מבועל, גם הייתי לבד, אתה צריך להבין את זה. זאת יצירה שכתב מאסטר של מילים, שהתמחה כל חייו בלהצחיק. אתה איש קומי, לא? אני איש טרגי, אבל אחר עוד צוחקים. מלא קטעים מצחיקים ומלא קטעים טרגיים שעוד יותר מצחיקים. לא מכל דבר אפשר לעשות בדיחה! כדי שהספר יצא לאור ויגיע אליכם כרוך ומהודר, אני מגייסת 35,000 ש"ח. מה, זה לא שווה לי את $150 לצאת מהצרה הזאת? אז מפה זה תלוי בכם. אם בא לכם להכיר עוד את מוחו המעוות של מנחם זילברמן, תצטרפו אליי, תשתפו, תתמכו, ותכבדו את אביכם ואת אמכם, גם בעותק. וכמו שאבא שלי היה אומר, You ain't seen nothing yet.